פה גלויה של שלי? מכיר את הגלויה של שלי? זה קפה דם. יש לי אוסף של הגלויות של שלי בערך עשור. אספתי כמה שמתי בחלון, על הזה, אומנות. הן תמיד חדשניות והן תמיד מקוריות והן תמיד יצירתיות, אני נורא אוהבת. כל בית קפה זה נמצא, זה חלק מהעניין, שיש לך את הגלויה של שלי אתה בעניינים. יש לך בית קפה מהרגע שיש לך את הגלויות של שלי. במועדון שיש טוב, אין מה לעשות. לוקחים את הגלויות, מתחילים לקרוא, לעיין, להרכיב. ולקחת הביתה. הלוח של הגלויות בתחילת השבוע הוא פשוט מלא, ולקראת סוף השבוע אתה רואה שהוא מתרוקן, ולקראת סוף השבוע שוב פעם מתמלא, ואז ביום ראשון הוא שוב פעם ריק. אני ראיתי את זה באיזושהי תוספת ללקוחות, וזה קטע, וזה נחמד להגיע עם זה לשולחן. אתה רואה כל השולחן סביב זה. פתאום מול העיניים שלך יש את הגלויות האלה, אז אתה ישר לוקח. פרסום בגלויה ושהיא בחינם, אז אתה חשק לראות, אז אתה גם מסתכל מה כתוב, כמו SMS, חייב להסתכל. חבר ארגן לי דייט ראשון מדהים. חזרתי, היה לי גלויות באוטו. ואמרתי, אני אשאיר לו בבית, לא שכן שלי, אני אשאיר לו בבית, תודה רבה, היה לי אחלה לילה. שמתי את זה לגלויה, שמתי את זה בתיבת דואר, היה לגלויות משהו גבר ערום. זאת אומרת, וגם לא פספסתי את זה. למחרת אבא שלו לקח אותו לשיחה. זה סיפור אמיתי אגב. הולך למסעדה, לוקח את זה ביד, זה יותר אישי כזה, זה יותר פרסה יענו. היתרון הגדול שאתה יכול לקחת את זה הביתה ולשמור ופתאום לשלוף את זה מהכיס ולהיזכר שוב. היו פעם את הגלויות האלה שקיבלו איתם עיפרון. זה לא מאמין שמישהו עובר ליד זה ולא לוקח. של שמעון פרש, שזה נגע לי פה בבטן, שמתי מגנטי מאחורה וזה נמצא לי על המקרר. משפחה חדשה, גם גלויות חמודות. לטובה אני זוכרת את הגלויות של קוקאי שאני מאוד מאוד אוהבת. פעם היה את הגלויות של הלוטו, לקפל אותם ולעשות כאלה ולבנות דברים. יש כזה משהו של תנובה, של קוטג'. ראיתי את אפילו, אני חושב, בטיסה של אלעל. כאן כזה של תקציבים. אבסולוט, זה מדליק את העין, ולי בעצמי אפילו עכשיו בא לשתות את זה עשית אבסולוט. וואו, זה מצליחה. אני אוהבת גלויות תת ממד יותר וכאלה שאפשר להרכיב ולעשות עם זה משהו, כאילו, חוץ מהדף עצמו. ישבנו מלא חבר'ה בפאב בשולחן וכל אחד שלף את הגלויה, אני חושב שהיה צריך להרכיב שם מעין קופסה קטנה. ואז נהפך לאיזה משהו כזה פסיכוטכני בינינו של מי יצליח להרכיב ראשון. רוקנו את הסטנד של שלי מהגלויות, זה היה ממש מבין. אותי עושה מזה קולאז'. עלינו על כל החדר שלנו ככה מסליק גלויות. כל מיני צורות, הייתי גוזרת, הייתי שם את זה כל מיני דברים מגניבים. תולה על הלוחות שם, בחדר. עכשיו אין מקום, יש ילדה, אין מקום. שוטף את הידיים וזה, מסתכל על המראה, מסתכל על הגלויה, וואלה זה נחמד, שם בכיס. אין פעם שאני לא מתחיל עם פתקים עם בחורה בבר. אם אני מחליט שדרג אותה, אז גלויה. אני מבסוט, הייתי תתקשר. אני חושב שהגלויה של שלי זה מעמודי התווך של הפרסום בעיר הזאת. השיווק הזה זה חוויה אחרת. החיבור למוצר הוא מיידי, החיבור למותג שמדובר עליו הוא מיידי. אני רוצה, אני לוקח, אני לא רוצה, אני לא לוקח, אני יכול לגשת ולראות מקרוב, ואם לא, אז עוד גלויות על הקיר. בטלוויזיה אין לך שליטה על זה, פה יש לך שליטה למה אתה יותר מתחבר. שיהיה חידות שאפשר לענות עליהן או לשים את התשובות עליהן. אני דווקא מה שהייתי מחפש בגלויות כאלה כרעיון זה דירות. נגיד אתה מפרסם אוכל, זה גלויה עם הריח של האוכל. אם אני רוצה להשיק את הליין של הדי-ג'יי שלי ואני חושב שזה מספיק רציני, אני אעשה את זה בגלויות. יש לו יותר מדי רעיונות טובים פה, רגע, כאן. שלי.